ערב טוב לכולם, אנחנו במפגש מספר 44 וזה הגיל שלי, אל תגידו לאף אחד. 44 מספר מצוין, זה אומר שעומדים על ארבע אגפיים, על הידיים ועל הרגליים, ואנחנו מדברים על נושא שהוא לא בדיוק ככה, ואנחנו רואים את זה בדיוק בתקופה האחרונה, הרבה אירועי סייבר יש לנו, ועוד רק התחלנו חודש נובמבר, עוד לא נכנסנו למבצעים וקניות והתקפות מתוכננות, ופתאום בא לנו צביקה רונן בדיוק בזמן הנכון. אתה רואה צביקה? הכל קורה בזמן הנכון. כל דבר בזמן. כל הזמן, כן, ואנחנו בדיוק רואים פה אנשים שמתעניינים, רוצים לשמוע, יש פה אנשים שונים, יש כאלה שפעם ראשונה אצלנו, מי זה אנחנו? אנחנו קהילה אקדמית של קהילה אקדמית אונו, הקמנו אותה מתוך יוזמה פנימית של תואר חדש של דוקטור מיכל שפירא שנקרא אסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית, ואני ויבגני למדנו בתואר הזה. יש לנו רקע של מהנדסי תוכנה ולרוב היו אנשי שיווק, ואנחנו מקיימים מפגשים כאלה שקודם כל אנחנו נותנים זירה לסטודנטים עצמם שעדיין לומדים, לא משנה באיזה תחום, להעביר איזשהו נושא במיטאפ, נושא שהם מומחים בו, לבוגרים כמו צביקה שלמד בקריית, תכף יספר על עצמו, גם מאיה למדה תואר ראשון במדעי מחשב, עכשיו כתבה לנו, ומרצים של הקריה ובכלל מומחים. אז אם יש לכם נושא שהייתם רוצים לשמוע שאתם לא מצויים בשום מקום, אתם מוזמנים לכתוב, ואנחנו נמצא מומחה, או שאתם רוצים בעצמכם להעביר. גדעון, דניאל, מאיה, מיכאל, שרון, עכשיו אתם חבר'ה של הקהילה, אתם מוזמנים. אז בבקשה, צביקה, סייבר, בוא, תעשה לנו סדר. אוקיי, אז קוד פתוח זה לא רק סייבר, אני משתף, רק תגידו לי שאתם רואים את המסך. רואים. נהדר. אז קוד פתוח הוא לא רק סייבר, קוד פתוח יש מספר אספקטים, חלקם משפטיים, חלקם סייברים, חלקם תפעוליים. אנחנו נזכור אותם היום ממש ממעוף הציפור. אז קצת עליי, אני בוגר הקריה, למדתי לימודי משפטים, אני מגיע בכלל מעולם הטכנולוגי. ב-20 השנים האחרונות, לפני שהקמתי את חברת פוסטוור, שאני שותף לבעלים שלה, עבדתי בחברת אמדוקס, מגוון תפקידים טכנולוגיים, ב-8 השנים האחרונות שם רק, זאת אומרת, ניהלתי את הנושא בקרת הקוד הפתוח, ארגון של 15,000 עובדים, כמעט 400 מוצרים, אז זה מערך מאוד גדול, וגם הייתי ה-due diligence auditor של החברה, כל עסקאות מיזוג, רכישה, השקעה, כך שאני מכיר היטב את העולם הטכנולוגי, וגם שם, מתוך סקרנות, הלכתי ונרשמתי לתואר במשפטים. השותף שלי לפוסטוור, יניב, הוא עורך דין במקצוע, הוא היה אמור להשתתף פה היום, אבל קצת לא מרגיש טוב, אז אני מעביר את הסשן הזה לבד. ואנחנו, חברת פוסטוור, חברה של שני אנשים, קמנו בינואר השנה, ואנחנו עוזרים לחברות, על ידי ייעוץ ומתן שירותים, לנהל את סיכוני הקוד הפתוח שלהם. אז בואו נתחיל. כמה מילים על קוד פתוח. קודם כל, קוד פתוח נמצא היום בכל מקום, ממברשת שיניים חשמלית, מנורה, בטח ובטח בעולמות התוכנה, שוק התעופה, מכוניות, כל מקום שמשלב תוכנה, יש בו קוד פתוח היום. למעשה, בסקר שביצע חברת סינופסיס, סינופסיס היא אחת החברות שמייצרת כלים לבקרות של קוד פתוח, הם סקרו אלפי תוכנות ואלפי מוצרים, וגילו שב-98% מהם היה קוד פתוח. זאת אומרת, ממש ברמה של אחוזים בודדים, אפשר למצוא מקומות שלא משתמשים היום בקוד פתוח, זה עוד תוכנות מאוד מאוד ישנות, בנות 20 ומעלה שנים, או שמישהו במודע החליט שלא להשתמש בקוד פתוח, המקור היחיד שאני מכיר זה חללית בראשית, כששאלתי את מנכ״ל SpaceIL, האם הם השתמשו בקוד פתוח או בחללית, הוא אמר לא, מתוך בחירה, אגב, הם החטיאו את היעד של הזמנים, וגם בסופו של דבר הם לא נחתו ממש על הירח בחתיכה אחת, אבל כל המערכות התומכות של החללית היו קוד פתוח. אז קוד פתוח נמצא בכל מקום, בין אם אתם יודעים או לא יודעים.
ב-84% מהתוכנות שבדקו נמצאו חולשות אבטחה. יש פה משהו נתון שאני רוצה שתשימו לב אליו, ה-2.2 זה הגיל הממוצע של חולשה, תכף אני נוגע בשקף אחר על למה כל כך חשוב להכיר את החולשות האלה ולנהל אותן. והשיעור הממוצע של קוד פתוח בתוך תוכנה ממוצעת בית ימינו, 75%, זאת אומרת 3/4 מהתוכנה המודרנית זה קוד פתוח, ורק רבע נכתב על ידי המתכנתים, הנדסי התוכנה. אז בעצם מה זה קוד פתוח? אם אנחנו מנסים להגדיר את התוכנה, אז תוכנה שנכתבת על ידי קהילה של מפתחים, יכול להיות אחד, יכול להיות יותר, והיא משוחררת לציבור בצורה שבה אפשר לראות את הקוד עצמו, תחת רישיון כלשהו. יש הגדרות שונות למושג קוד פתוח, יש open source software, free and open source software, free libre and open source software. בעיקרון המונח התחיל עוד בשנות ה-80, על ידי ה-Free Software Foundation, אז בעצם קראו לזה תוכנה חופשית. שנים אחר כך, בשנת 98, קם ארגון ה-OSI וטבע את המושג Open Source Software, אבל בעצם המושגים הם עצמם, הם רק, השוני ביניהם הוא בסיווג שלהם או באידיאולוגיה שלהם, אבל בסוף השורה התחתונה מתכוונים לאותו דבר, זה קוד שניתן לגשת אליו, ממש לראות את הקוד בשפת אדם, מה שנקרא, לא שפת מכונה, אפשר להשתמש בו, אפשר לשנות אותו, אפשר להפיץ אותו לכל מטרה, גם למטרה רעה, זאת אומרת, אם מישהו רוצה להכין עכשיו פצצה עם קוד פתוח, הוא יכול לעשות את זה, יהפך את זה, אבל יש כמה מגבלות, ותכף אנחנו נמנה אותן. אז ציינו שיש את הנושא של רישיון, ויש בעצם חלוקה ככה די גסה לרישיונות שהם רישיונות מתירנים, שהם בעצם אומרים מותר לך להשתמש, לשנות, להפיץ, בעיקר זה נוגע למי שעושה שימוש מסחרי ברישיונות הקוד הפתוח, אבל יש לך איזה שהם תנאים כלשהם, לבין רישיונות שהם יותר מגבילים, רסטריקטיביים, הם נקראים copyleft, בעצם ההפך של copyright, וכאן צריך לשים לב למה הטריגר של אותו רישיון, לפעמים הטריגר הוא שימוש, אפילו שימוש פנימי, לפעמים הטריגר הוא הפצה, לפעמים הטריגר הוא מתן שירות באמצעותו, חשוב להכיר את הרישיונות של הקוד הפתוח, יש מעל ל-2500 רישיונות, סוגי רישיונות של קוד פתוח. אי אפשר רק לקרוא את הרישיון בעין של משפטן ולהתייחס אל הרישיון כמו שקוראים הסכם. צריך להבין גם קצת את הטכניקה מאחורי השימוש שיש ברכיב עצמו. למשל, אם המגבלה או הטריגר מדבר על distribution בחלק מהרישיונות, אז יכול להיות שבאפליקציה שמונגשת לנו על הענן בתצורה של SaaS, לא חל הטריגר הזה. לעומת זאת, יש רישיונות שנחשבים לא ממש copyleft, לא strong copyleft, לדוגמה רישיון מסוג LGPL, שבגרסה מסוימת שלו, בתוכנה שהיא embedded, היא יכולה להיות בעייתית, כי הרישיון למשל אומר שאתה חייב לאפשר שינוי של אותו קוד. אז זאת אומרת, מי שמשתמש, אני לא רוצה לרדת פה לרמות טכניות מדי ולנתח את הנושא של הרישיונות, אבל כן חשוב להבין שלכל רכיב קוד פתוח יש רישיון, יש רישיונות מסוגים שונים, וצריך להכיר אותם ולפעול בהתאם לתנאי הרישיון. אגב, אני מעודד לשאול שאלות תוך כדי, אם מישהו רוצה, אני אפשר גם שאלות בסוף. אז דיברנו על רישיונות copyleft, ובעבר הייתה חשדנות רבה כלפי סוגי הרישיונות האלה, יש אפילו שכינו אותו סרטן, סטיב ולמר, המנכ״ל הקודם של מייקרוסופט, בשנת 2001, דיבר על אותו רישיון, General Public License, שהוא רישיון שנחשב copyleft, הוא קרא לו סרטן, שנים אחר כך, הוא שינה בעצם את הדעה שלו,
אז היום כולם אוהבים קוד פתוח, גם סטיב בלמר ומייקרוסופט אוהבים קוד פתוח. עכשיו צריך להבין רגע את הרציונל מאחורי כל הנושא של אימוץ הקוד פתוח. הוא לא סתם נמצא באחוזים מאוד מאוד גבוהים בתוכנות ובמוצרים. יש איזה היגיון, זאת אומרת כולנו, אנחנו בכלל לעומת הסטארט-אפ ניישן, יש לנו רעיונות שאנחנו רוצים ליישם אותן. אז אם יש לנו היום רעיון ואנחנו רוצים לייצר ממנו איזושהי תוכנה, אז אופציה אחת זה פשוט לקחת מתכנתים ולכתוב את כל התוכנה מאפס, בעצם לרמה שתהיה תוכנה שתציג את מה שאנחנו רוצים כרעיון, ויש אופציה לקחת קוד שכבר אחרים כתבו, לחבר אותו בצורה כזו או אחרת, ואז ה-time to market הוא הרבה יותר מהיר. זה מה שקורה היום. אמרנו, הראינו בשקף הקודם שהאחוזים הממוצעים היום בתוכנה היא 75%, אבל אני יכול להגיד לכם שבסטארט-אפים שאני נותן להם שירות היום, אני יכול לראות גם מעל ל-90%. אז העולם אימץ את הקוד הפתוח בחום. אם נסתכל מספרית, בארבע שנים כמות השימוש עלתה מ-36% בממוצע ל-75% בממוצע היום. גם מייקרוסופט הפכה להיות צרכנית גדולה של קוד פתוח, הם רכשו את גיטאב, שזה בעצם מחסן, נקרא בשפה מקצועית גיט, מחסן הקוד הפתוח הכי גדול שיש היום בעולם, הם רכשו את חברת NPM, שגם היא בעצם רפוזיטור של קוד פתוח לבנייה של תוכנות. יותר מזה, הם אפילו בעצם בשיתוף עם לינוקס, שהם חלק מה-Free Software Foundation, יצרו מערכת הפעלה משותפת. זה ממש השנה, כך שמייקרוסופט כמובילת דעה בעולם, היא היום שחקן פעיל מאוד בעולמות הקוד הפתוח. זה ככה לדיון הקודם איתך, יבגני. צביקה. כן. זה בעצם מגמה שהתחילה פחות או יותר לפני 20 שנה? הקוד הפתוח התחיל בשנות ה-80. כן, אבל מתי זה התחיל לגדול? האימוץ המסיבי של הקוד הפתוח התחיל לפני 7-8 שנים. בוא נגיד ככה, לפני 4 שנים הממוצע היה 36%, אוקיי? זאת אומרת, זה היה כבר אז כשליש מהתוכנה, היום אנחנו מדברים על 3/4 מהתוכנה. זאת אומרת, זה אימוץ מאוד מהיר, ואנחנו תכף גם נראה את העניין של החולשות, איך זה מתבטא. זאת אומרת, אתה אומר, זה עדיין מיזם, אבל הוא צעיר, הוא תופח. זה לא מיזם, זה לא מיזם של איש אחד, זה קהילה. אני מבינה, זה מיזם קהילתי, זה משהו שגם קשור ל-open innovation, open API, open banking, מה שאנחנו רואים גם עכשיו. זה בא מאותם מקורות של פתיחות, שקיפות וביזור. על אותם רעיונות? אני חושב שהמילה היא ביזור, חוכמת המונים. זאת אומרת, בכל מקום שבו אנחנו רוצים חשיפה רחבה, לקבל פידבק, לקבל שיפורים, אז כן, הגישה של אופן היא גישה נכונה, מאוד חדשנית, אבל אסור לנו לטעות, לא כל דבר שהוא אופן אומר שהוא חינם, או אומר שמותר לנו לעשות כל שימוש, אוקיי? אם נסתכל למשל, נחזור לרגע לאותו שקף האדום ירוק של הרישיונות, אז יש למשל Open Core. עכשיו Open Core זו תוכנה מסחרית, היא בכלל תוכנת קוד פתוח, אבל זו חברה מסחרית שאומרת, אני משתפת חלק מבסיס הקוד שלי אל מול הקהל, אל מול הקהילה בעולם, מתוך מטרה שהם ישתמשו בו בצורה פנימית, ישפרו אותו, אבל לא יעשו בו שימוש מסחרי. אוקיי? זאת אומרת, אני יכול להגיד, הם השתמשו בו בצורה של אופן קור, אסור לך לעשות איתו שום רווח מסחרי, אתה יכול לצרכים לימודיים, זאת אומרת, זה מאוד תלוי בהסכם שהחברה מאפשרת, אבל הרישיון של התוכנה הוא רישיון מסחרי. זאת אומרת, זה כן, זה סוג של מודל שעוד ועוד חברות עוברות אליו במצב של אופן קור. יש גם מקומות שבהם עושים דואל לייסנסינג, למשל, אם אני אקח את MongoDB, שהוא דאטאבייס מאוד מאוד נפוץ, או Elastic Search, שהם מאוד מאוד נפוצים, יש להם מודל של רישוי כפול, או מסחרי, נטו, או מודל קוד פתוח שנקרא SSPL, Server Side Public License, שהוא כל כך חמור, שה-OSI, אותו גוף שמאשר רישיונות קוד פתוח, לא אישר אותו כרישיון קוד פתוח.
זאת אומרת, הוא דומה לרישיון קוד פתוח, אבל הוא הרבה יותר חמור מ-GPL. והוא חל כן, גם כן. על שירותים זה ענק. יהיה מעניין דווקא לשמוע על הגופים שמפקחים, כמה יש בעצם אכיפה על כל הדברים. אז יש לי, כמה, יש לי כמה דוגמאות. יש לך שקף. יש לי אפילו יותר משקף אחד, ואני... מעולה. רק יש פה שאלות בצ'אט, אם אתה רוצה להתייחס אליהם. דרך אגב, חברים, אתם יכולים לפתוח מיקרופון, לשאול, ככה להתפרץ, זה גם בסדר. אני לא רואה משום את ה... אוקיי, אז גדעון כתב ככה, איך הסינים מסתדרים עם רישיונות קוד פתוח? כלומר, איך הם מכבדים את הרישיונות? גדעון, אתה יכול לפתוח מיקרופון, פשוט לנהל שיחה. אוקיי, אז קודם כל שאלה מצוינת, גידי. ברור, כי הוא למד איתך, הוא יודע מה לשאול. כן. גם הכנת אותו בטח. לא, באמת שלא, אני אגיד איתו היום, הייתי עסוק, אבל הסינים לא רק שהם מכבדים רישיונות, אלא היום גם את כל השם הרע שהיה לסינים על מפרי פטנטים, אני יכול להגיד לכם שהמגמה היא הפוכה, הסינים נמצאים היום במקום הראשון בעולם ברישום של פטנטים, הם מכבדים קניין רוחני, הם מכבדים פטנטים, וכל מה שהיה בעבר, מה שנקרא תעשיית הזיופים, כבר, זאת אומרת, זה לא משהו שאת יכולה להשליך איתו על תוכנה. התוכנה זה התנהלות של עולם גלובלי, אתה לא יכול לייצר מוצר, ואז בעצם למכור אותו כשאתה מפר זכויות יוצרים, ואז להגיד, יש לי זכויות של קניין רוחני בו. יש דרך לבחון את זה, וגם הסינים יודעים את זה, ולכן אני לא חושב שיש היום איזשהו יצרן תוכנה משמעותי, שלא מבין ששימוש לא נכון בקוד פתוח, גבו. אוקיי? ולא משנה באיזה טריטוריה אתה נמצא. אוקיי, גדעון, זה עונה לך? אם לא, אחר כך דבר עם צביקה לעומק. יש פה עוד שאלה של דניאל, שואל BSD2 license, איפה בספקטרום נמצא? בפרמיסיב. בפרמיסיב הוא רישיון מתירני, שוב, צריך לקרוא את הרישיון, זה שיש לך רישיון שהוא מתירני, זה אומר שמותר לך להשתמש בו, לשנות אותו, להפיץ אותו, גם בתוכנה מסחרית, אבל אתה כן צריך לתת איזשהו קרדיט ליוצר של התוכנה, ולשים את הרישיון של ה-BSD בתוך התוכנה. אחת הדוגמאות המאוד מוכרות, יש רישיון שנקרא Beerware License. מי שכתב... מישהו כתב תוכנה וכתב רישיון בירור לייסנס, כל אחד יכול להמציא לייסנס משל עצמו, אין חוקים, יש כמובן תנאים שאתה צריך לעמוד בהם, אבל אותו אחד שכתב את הבירור לייסנס רשם ככה, אם אתה חושב שהתוכנה שלי שווה משהו, אז ביום מן הימים, אם ניפגש ואתה לא חייב, אתה יכול לקנות לי בירה. זאת אומרת, הרישיון הזה מאפשר לך לעשות כל מה שאתה רוצה, רישיון של 3 שורות, והרישיון מתחיל ב-as long as you retain this notice. זה אומר, עדיין, למרות שמותר לך לעשות מה שאתה רוצה, ואתה גם לא חייב לקנות לי בירה, אם אתה משתמש בקוד הפתוח שלי, אתה צריך לשים את ה-license הזה ואת ההערה הזאת בתוך התוכנה שלך. ואם לא עשית אותה, אז בעצם אתה מפר את זכויות היוצרים ואת תנאי הרישיון. אוקיי? יש פה עוד שאלה מגדעון, הוא לא מוותר, הוא שואל כמה זמן יש לקוד פתוח זכויות יוצרים קניין רוחני. אז קוד פתוח זה בעצם תוכנה, ותוכנה כמו כל יצירה ספרותית מרגע שהיא נכתבת, היא מוגנת בקניין, בזכויות יוצרים, בקניין רוחני. זה תלוי בטריטוריה, בעיקרון הקוד יכול להפוך, אם אין לו רישיון, הוא יכול להפוך לנחלת הכלל, 50 שנה או 70 שנה אחרי מות היוצר, כיוון שאין לנו 70, תוכנה שקיימת 70 שנה או 50 שנה, אז אין לנו היום דבר כזה שנקרא נחלת הכלל, יש רישיון שקוראים לו public domain, אבל זה לא אומר שזה public domain, שהתוכנה היא public domain, אגב, תוכנה שלא מרושיינת, היא עדיין מוגנת בזכויות יוצרים, ואסור לנו להשתמש בה, אם אנחנו הגענו לאיזשהו public repository בגיטה, וראינו שם תוכנה שמאוד מעניינת אותנו, ואין לה רישיון, אנחנו צריכים לפנות למי שכתב את התוכנה, ולבקש ממנו לרשם אותה, אוקיי? זה שניתן לגשת לזה ציבורית, לא אומר שמותר להשתמש בזה. אז תוכנה, בעצם, אם אני מסתכל על ההגדרה של קוד פתוח, אז
אני אנסה למפות קצת את הסיכונים כאן. בעצם תוכנה, יש לה חולשות כמו כל תוכנה. גם לתוכנה מסחרית יש חולשות, וגם לתוכנת קוד פתוח יש חולשות. נכתבת על ידי קהילה, אז אין קוד פתוח ברבון מוגבל, זאת אומרת שהקהילה כותבת, עוזרת לפתח את הקוד, אבל עדיין האחריות היא שלי לנהל, לבדוק כשאני משתמש, אחרת אני למי לבוא בטענה, יש לי שקף עם דוגמה מאוד יפה על הנושא הזה, וזה ניתן תחת רישיון, רישיון צריך להכיר וצריך לעמוד בתנאי הרישיון, אם אין רישיון אסור לנו לעשות שימוש. אז אם אני מחלק את עולם הסיכונים של הקוד הפתוח, בעצם נהוג לחלק אותם לשלושה. יש את הסיכונים התפעוליים, שזה סיכון פחות סקסי, זאת אומרת אין תביעה או איזה אירוע סייבר, אבל עדיין זה סיכון שצריך להכיר, בעיקרון זה בדרך שבה אנחנו מנהלים את רכיבי הקוד הפתוח, וגם את הקהילה שנמצאת מאחורי הקוד הפתוח. יש את הסיכון המשפטי, שאני אתן מספר דוגמאות, ויש את סיכוני הסייבר. אז בואו נתחיל דווקא מהקל אל הכבד. אז נתחיל בסיפור. הסיפור על מפתח בשם עזר, שכתב כל מיני תוכנות של קוד פתוח, שחרר אותם לקהילה, ואחת התוכנות שלו קראו לה קיקסטארטר, יום אחד פונים לעזר, היועץ המשפטי של חברת קיק מסנג'ר. הוא אומר, אנחנו קיק מסנג'ר, אנחנו תוכנה, סימן רשום, אסור לך לקרוא לספריית קוד פתוח שלך קיק, תשנה את השם שלו. אותו עזר, בחור ככה מתחכם, אמר, אני לא רוצה לשנות את השם של, של הספרייה שלי, זה ספריית קוד פתוח, אני לא חייב. היו על זה דין ודברים, אם תחפשו את הכותרת בגוגל, תמצאו שם גם חילופי דברים שאני לא יכול לראות במצגת, כי זה בעיקר כללות. אבל בסופו של דבר, קיק פונים ל-NPM, ואומרים לו, תכריחו את עזר לשנות את הספרייה שלו, הם אומרים לו, או שתשנה, או שתמחק, כאקט מחאתי, הוא הולך ומוחק את כל ספריות הקוד הפתוח שלו, שהוא שם על אותו רפוזיטורי ציבורי של ה-NPM. אחת הספריות, ממש ספרייה קטנה, קוראים לה LeftPad, 11 שורות, שכל מה שהיא עושה, היא מיישרת את הטקסט לשמאל בתוך התוכנה. זה כל מה שהיא עושה. רק שה-LeftPad הזה, הייתה ספריית תלות של כמעט 600 אלף ספריות אחרות. זאת אומרת, 600 אלף חברות אחרות בקירוב, קמו בבוקר, לחצו על כפתור הבילד שבונה את התוכנה, הופך את אותו קוד קרי לקוד מכונה, ומקבלים את השגיאה Error 404. עכשיו, שוב, זה שגיאה, זה תקלה תפעולית, אבל בואו תשימו את עצמכם רגע בנעליים של נהל תפעול, או VP-R&D, יבגני, הוא כזה, תחשוב שיש לך 100 מפתחים, אוקיי? ו100 מפתחים לא עובדים רק 5 שעות, הפסדת 500 שעות פיתוח, כי עזר התעצבן על עורך דין של קיק, אוקיי? ותחשוב שזה יכול להימנע, למשל, אם היית שומר לעצמך עותק פנימי של כל אותם רכיבים שאתה משתמש בהם, אתה משתמש בהם כל הזמן. אז זה עניין של ניהול, תפעולי, שוב, זה לא הסיכון החמור ביותר, אבל זה משהו שכדאי להקים. אז בואו נדבר קצת על סיכונים משפטיים. סיכונים משפטיים הם סיכונים אמיתיים, הם קורים, הם קרו, הם קורים והם עוד יקרו. זו רשימה ממש חלקית של חברות שנחוו מתביעות, אכיפה, תכף נזכור אותם, אבל זה משהו שהוא קיים, הוא ממשי, ומדובר על סכומים של מאות מיליונים, מיליארדים, תלו בגודל של החברה, עד כמה הכיס עמוק. אז בואו ניקח דוגמה מספר אחת, תביעה של ה-FSF, אותו גוף שהצגתי בהתחלה, Free Software Foundation, הוא גוף אכיפה. אז ה-FSF תובעים את חברת סיסקו, שרכשה את חברת לינקסיס. עכשיו, חברת לינקסיס התמיע בתוך אחד המוצרים שלה, בתוך הראוטרים שלה, איזשהו צ'יפסט של ברודקום. וברודקום ימצאו איזשהו רכיב שכתבו סייברטן, שבפנים היה רישיון שהוא ויראלי. אז בעצם הם השתמשו, ויש פה איזושהי שרשרת, שבסופו של דבר סיסקו
בתוך הראוטר שמכרה בצורה מסחרית, השתמשה ברכיב קוד פתוח עם רישיון, שלא מאפשר לה להשתמש בו בצורה הזו. הם נתבעו על ידי ה-FSF, העסקה של הרכישה הייתה 500 מיליון דולר, הם הפסידו, נאלצו להיפרד מקניין רוחני בשווי של 50 מיליון דולר. אוקיי? אז זה למשל דוגמה אחת של תביעה על ידי גוף אכיפה, אבל לא רק בעלי זכויות יוצרים או גופי אכיפה טובים, גם מתחרים טובים. ופה הסיפור הוא על קוקינטיק, שטבע את חברת פנסוניק אביוניק. פנסוניק אביוניק שולטת בתחום בידוריות הטיסה, ובתוך הבידורי טיסה שלהם יש מערכת הפעלה של לינוקס, שהיא מרושנת תחת ג'נרל פאבליק לייסנס. קוקינטיק, יצרנית תוכן לבידוריות, רצתה למכור תוכן על הבידוריות, ולא הצליחה לעשות את זה, כיוון שפנסוניק שינתה משהו במערכת הפעלה, ולכן התוכן של קוקינטיק לא התאים. אז קוקינטיק טבעה את פנסוניק על אנטיטרסט, על הגבלים עסקיים. שימו לב, הם לא בעלים של הקוד, הם לא גוף אכיפה. הם טבעו. המקרה הזה התברר מחוץ לכותלי בית המשפט. אני יכול להגיד לכם שהיום פנסוניק גם משחררת את החלקים שהיא נדרשת באמצעות קוד פתוח, וגם מפרסמת כל רכיבי הקוד הפתוח שהיא משתמשת בהם. הם הופיעו בשקף הראשון, כמו עוד הרבה, גם סיסקו הופיעו בשקף הראשון, וכל החברות האלה שנכנסו, לא רק שהם שינו את את הדרך שבה הם משתמשים בקוד פתוח, הם גם הפכו להיות לתורמות מאוד מאוד גדולות בעולמות הקוד הפתוח, קהילה, תקנים והכל. יוביקוויטי נגד קמביום. אז חברת קמביום לוקחת פירמוור של יוביקוויטי ומשתמשת בו ללא רישיון. הם נתבעת, וכטענת הגנה, היא אומרת, אתם, יוביקוויטי, משתמשים בתוך הפירמוור שלכם ברכיבי קוד פתוח תחת GPL. ממילא הייתם צריכים לשחרר את כל הקוד, כיוון שהטריגר של ה-GPL הוא distribution. אז קוד פתוח יכול להיות נתבע על ידי גופי אכיפה, הוא יכול להיות כמתחרים, והוא עולה גם כטענת הגנה. עכשיו, פה במקרה הזה זה בחול, וגם בישראל. זאת אומרת, גם בישראל, דיון בבית משפחת המחוזים, לפני שנתיים, עולה כטענת הגנה. מישהו משתמש בתוכנה, וכטענת הגנה הוא אומר, הם משתמשים בקוד פתוח, אז כל התוכנה צריכה להיות קוד פתוח, כמובן שהוא לא היה בקיא בנושא של הרישיונות, העלה את הטענה הזאת ככה ממקום של מצוקה, בית המשפט זרק אותו מכל המדרגות, כי גם לטעון את זה כטענת הגנה, אתה צריך לעשות את זה כמו שצריך, אבל יכול להיות שאם הוא היה מנסח את זה אחרת, הוא היה בוחן רישיונות קוד פתוח בצורה אחרת, יכול להיות שבית המשפט כן היה מקבל את זה, אבל אנחנו כן רואים את המקרים האלה, גם בישראל. בואו ניקח רגע סיטואציה, זה תביעה ממש מלפני כמה חודשים מהשנה, אבל ניקח רגע סיטואציה, אני רוצה להתחיל את זה באיזשהו סוג של סיפור. תחשבו שאתם בעלים של חברה, תוכנה, והעובדים שלכם המתכנתים, הם גם תורמים לקוד פתוח. לא רק שהם תורמים לקוד פתוח, הם תורמים את הקוד שלכם לפרויקט קוד פתוח, עוזבים את החברה, פותחים חברת סטארט-אפ, עושים אקזיט של 670 מיליון דולר, אוקיי? על הקוד שלכם, ועכשיו אתם בבעיה. אז זה המקרה של NGINX, בעצם NGINX נבנתה על קוד פתוח של חברת רמבלר, והיום יש תביעה בין לינווד, שקנו את רמבלר, שמשם הקוד נתרם במקור, אל מול F5 הגדולה היצרנית ה-VPN'ים, שרכשו את NGINX, זה מתברר עכשיו בבתי המשפט, אבל אני חושב שאם היה שם איזשהו מסמך מדיניות שאומר מה מותר לעשות, מה אסור לעשות, לכל הנושא של התנהלות עם קוד פתוח, אז היו פחות הפתעות במקרה הזה. הנה מקרה... וואלה פיקה, עכשיו אמרת משהו שאני אף פעם לא ראיתי, בכמה מקומות שעבדתי אף פעם, והיו לנו כל מיני מבחנים שאנחנו צריכים לעשות, להסכים לדברים במסגרת העבודה. אף פעם לא ראיתי כזה סעיף. נכון, בני? בני ססון הצטרף אלינו.
המנהל שלי לשעבר מ-HP. בני, מה אתה אומר? יש דבר כזה ב-HP? אני כבר לא ב-HP, אני משרד המשפטים. במשרד המשפטים, איפשהו, ראית דבר כזה שאומרים למתכנתים אסור לפרסם באופן סורס? אנחנו לא נמצאים במצב שאנחנו מפרסמים כרגע לאופן סורס, אבל אנחנו כן משתמשים באופן סורס, ואכן צריך להכיר את כל הרישוי הזה של האופן סורס. ה-GPL, שזה מחייב software distribution, כמובן שהיום אנחנו נמצאים גם בעולם האינטרנט, אז בעולם האינטרנט הרי אני לא יכול להפיץ חבילת תוכנה פיזית, זה לא המודל הפצה של תוכנה שהיה פעם. המודל של SAS זה נכון. כן, אז, אז יש היום כבר את הרישוי שנקרא AGPL, שזה מחייב באמת, גם אם אני מפיץ מעל רשת, אני חייב בעצם להפיץ את הקוד תוכנה, ויש את הרישיונות שהם יותר פרמיסיב, כמו MIT והאפאצ'י, אז צריך לבחון בצורה מאוד מאוד סדורה את כל הנושא של קוד פתוח ככל שמשתמשים בו ומפיצים אותו באינטרנט. בשימוש פנימי זה נשמע יותר אפשרי, כי בשימוש פנימי זה יותר טוב, אבל היום כמעט כל החברות וממשלות מעלות שירותים באמת לאינטרנט, ואז בעצם אנחנו מייצרים תוכנת רשת בעצם. והנושא החשוב השני זה כל עולם היכולת לבוא ולהיחשף לספריות שהן ספריות שיש בהם פוגעניות או vulnerabilities. אז תכף אנחנו מגיעים, אנחנו בדיוק בסוף החלק המשפטי, ואנחנו נעבור לחלק המשעשע של סיכוני סייבר. אז הדוגמה האחרונה היא שוב... תודה בני, תישאר איתנו, אנחנו צריכים אותך. הדוגמה האחרונה היא פשוט מלפני 3 שבועות, שוב סיפור שעולה לכותרות, הפעם התביעה היא נגד חברת ויזיו, שוב הטובים עם ה-FSF, הפעם הם טובים כצרכנים, זאת אומרת קונים טלוויזיה, מסתכלים, רואים את הרכיבים שם, לא מזהים את הדרישות של תנאי הרישיון, ומגישים נגדם תביעה, אז זה ממש מקרה ככה טרי מהתנור, עשה לא מעט רעש, בהחלט נושא שצריך להכיר. אז לסיכום, סיכוני קוד פתוח משפטיים הם ממשיים, יש מקרים שזה עולה בהם באובדן שכעניין רוחני, יש תביעות במתחרים, לפעמים זה עולה כטענת הגנה, אם לא מנהלים מדיניות ברורה על מה מותר ואסור, למפתחים שלנו לתרום החוצה, זה עלול לעלות לנו ביוקר, כמו המקרה של NGINX, וחשוב להכיר את התחום הזה. אז בואו נעבור לחלק הסייברי, שגם הוא... צביקה? כן. רק שאלה כללית, יש עכשיו יותר ויותר מגמה להשתמש ב-AI כדי ליצור קוד. נכון. ומה שמעניין עכשיו שאני מקשיב לך, הלמידה נעשית על גבי אופן סורס. אז השאלה היא מה המשמעות של דבר כזה. אז קודם כל צריך לנתח את הסיטואציה מבחינה טכנית. אני רק אנסה לענות לך ככה ב-high level. יש לי לקוחות שמשתמשים בבינה מלאכותית ומשין לרנינג. אם אתה משתמש בצורה פנימית במודל, אבל הדאטה שאתה מוציא מהמודל לא מכילה שום דבר מתוך המודל עצמו, אז למעשה מדובר בקוד שלך, אבל צריך לבחון עם מה אתה עובד, עם מה אתה משתמש. לפעמים חלקים מתוך המודל המרושן בקוד פתוח נמצאים משולבים בתוך קוד כדי שזה יעבוד. אז ממש צריך לנתח את זה. אוקיי? כן, כן, בסדר גמור. אחלה. אז אנחנו ממשיכים. אמרנו שכולם אוהבים קוד פתוח, האימוץ הוא במגמת עלייה, לא רק המתכנתים אוהבים קוד פתוח, גם האקרים אוהבים קוד פתוח, ולכן הסיכונים של הסייבר הם סיכונים אמיתיים. אז קודם כל נסתכל קצת על תוצאות מחקר שבוצע ופורסם באוניברסיטת קורנל, הם סקרו מאות חבילות קוד פתוח שהיו בשימוש בפועל באירועי סייבר. והם גילו דווקא משהו מעניין. ב-61% מהמקרים, מה שהאקרים עשו, הם פשוט שיחקו עם השם של הספרייה. זאת אומרת, אם נסתכל פה בתחתית, נראה נגיד את ג'ליפיש, ספרייה בשם ג'ליפיש, שהם שיחקו עם L וקפיטל I, כדי שזה ייראה דומי. זאת אומרת, אם מישהו ניגש ורק לחץ על משהו, על לינק, בגלל נראות, זה בדיוק כמו ששולחים לנו לינק של פישינג, או... האתר שנראה מאוד דומה, זה נקרא טייפו סקואטינג, הטכניקה. אז ב-61% מהמקרים, האקרים השתמשו בטייפו סקואטינג,
מה שמעניין פה בסיפור הזה של ג'לפיש, קודם כל שיש 122 פורקים, פורק זה בעצם חברה שלוקחת את הספרייה הזו ומתחילה ממנה פרויקט משל עצמה. אז היו לו פרויקט המורעל הזה, 122 פורקים, סתם לקחתי את זה כדוגמה. בנוסף, זה היה פעיל בתצורה המורעלת שלו, כמעט שנה עד שמישהו עלה על זה. זאת אומרת, במשך שנה שלמה, חברות משתמשות בגרסה מורעלת, עם קוד זדוני שנכנס אליהם דרך אותה ספריית טייפוסקואט, ובעצם כך הם האקרים משיגים שליטה בתוכנה של החברות האלה. השיטה השנייה יותר פופולרית היא פשוט להשתלט על תלות של ספרייה, כמו שהראיתי בדוגמה של המתכנת עזר, הוא בעצם הסיר איזושהי תלות, והתלות הזאת יצרה את הבעיה, אז את התלות אנחנו לא רואים כשאנחנו משתמשים בספרייה בצורה ישירה, בעצם רק כשאנחנו קוראים לספרייה, אז הספרייה הזאת קוראת לתלויות שלה, יש שפות שלפעמים ספרייה אחת בודדת יכולה לקבל עד 10 תלויות שונות, 10 תלויות שונות, אוקיי? אז זה משהו שצריך לדעת ולנהל, זה מחקר אקדמי שביצעו. אם נסתכל קצת על נתונים שמפורסמים ממש, אז דיברנו על העלייה בשימוש בקוד פתוח, אז יש, יחד עם העלייה בכמות הספריות קוד פתוח שנוצרות, ועלייה בשימוש, יש גם עלייה בחולשות המדווחות, אוקיי? זה נקרא חולשות מדווחות ידועות. למה הן ידועות? אחד, כי הן מפורסמות, הן מפורסמות בדאטאבייס פתוח, הוא נקרא NVD, National Vulnerability Database, ואם האקר יודע שחברה X משתמשת בקוד פתוח Y, ויש לו, לחולשה הזאת, בעצם יש פרסום, ואפילו רשום איך מממשים אותה, אוקיי? רשום באיזה וקטור, רשום מה החולשה, אז בעצם הוא יכול להשתמש במידע הזה כנגד החברה. אז אם החברה מזהה את זה בזמן, אז היא יודעת לרוץ ולהתקן את זה. אבל אם החברה לא יודעת, אז היא לא מתקן את זה. אז בשנת 2020 היו כמעט 10,000 חולשות מדווחות. אם נסתכל 4 שנים קודם, נראה שהיו רק 1,400 חולשות מדווחות. זאת אומרת, אנחנו רואים פה עלייה רצינית, אקספוננציאלית, והמספרים האלה אני מניח שבסוף שנת 2021 יגדלו, כי השימוש גובר וכמות החולשות גוברות. אם נסתכל רגע על את אותו שקף של אוניברסיטת קורנל, אמרתי שהאקרים אוהבים לעשות שימוש בספריות קוד פתוח פופולריות. בואו ננסה רגע להבין מה זה פופולרי, כמספרית. אז אני אקח פה רק דוגמה אחת. ספרייה בשם Lodash, Lodash זה איזשהו מודול של JavaScript, שסביר להניח שכל אפליקציה שיש לה פרונט-אנד, את אותו גוי, והוא ב-JavaScript, כל ספרייה שנייה, כאילו פרונט-אנד שני, ישתמש ב-Lodash. זה ספריית הקוד פתוח, עם הכי הרבה חולשות מדווחות לשנת 2020. עכשיו, כמה לדעתכם הורדות יש ל-Lodash בשבוע? אוקיי? יש להם מישהו מושג, מספרית? 42 מיליון פעם בשבוע. הספרייה הזאת מורדת 42 מיליון פעם בשבוע בממוצע, וזה הספרייה עם הכי הרבה חולשות מדווחות לשנת 2020. אוקיי? זאת אומרת, אם מישהו משתמש בספרייה הזו, והוא לא יודע שהוא משתמש בספרייה הזו, או הוא לא מנהל את החולשות, הוא לא יודע עכשיו שיצא איזו גרסה חדשה, ונגיד הוא לא מעדכן אותה כי הוא רוצה להתקן ביצועים, או להתקן איזושהי פונקציונליות. יכול להיות שהוא חשוף עכשיו למשהו שהאקרים ינסו להיכנס משם, זה בדרך כלל החלון הראשון שהאקר מנסה להיכנס, דרך הפרונטנד, דרך הדפדפן. אם הזכרתי באחד השקפים הראשונים, הראיתי לכם בכוונה את ה-2.2, זה השקף הראשון עם הסטטיסטיקות, אז אם הזמן הממוצע על פי הסקר הוא 2 וחודשיים, זאת אומרת החולשה הזאת יושבת בתוך המוצר, אוקיי? חולשה בת 2 וחודשיים. היום זה כבר לא משהו שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו. אם פעם האקרים ניסו לממש חולשות ידועות תוך חודשים, אחר כך זה התקצר לשבועות, היום המספרים מספרים על 3 ימים. זאת אומרת, מהרגע שמתפרסמת חולשה, בתוך 3 ימים כבר רואים ברשת ניסיונות של האקרים לממש את אותה חולשה. אוקיי? אז אמרנו שיש חולשות, יש לנו אירועי סייבר שאנחנו שומעים עליהם כל יום, אז בואו נבין בכלל מה הקשר ביניהם. למעשה, 1 מכל 5 אירועי סייבר מעורב בקוד פתוח בצורה כזו או אחרת.
זאת אומרת, או שזה ניצול של חושה ידועה, או שזה איזשהו קוד זדוני, או שזה בשרשרת הספקה. תכף אני אתן דוגמאות למקרים האלה, אבל זה קורה יותר מדי, ולעיתים תכופות מדי. אנחנו שומעים כל יום על אירוע סייבר, לא תמיד אנחנו שומעים על הסיבות האמיתיות לאותו אירוע, לפעמים זה נגמר רק מה עשו או מה קרה לחברה, אבל כמי שנמצא עמוק בתוך התעשייה הזאת, אני יכול להגיד לכם שזה קורה לא מעט, בגלל הנושא של חושב שזה פתוח. אז בואו ניקח קצת דוגמאות, ונתחיל דווקא עם חברת אקוויפקס. אקוויפקס, אני מניח שכל איש סייבר מכיר את השם אקוויפקס, אז לטובת אלה שלא מכירים, אקוויפקס היא חברת דירוג אשראי אמריקאית, בשנת 2017 חובה דלף מידע של 147 מיליון פרטי דירוג אשראי. מחצית מאוכלוסיית ארצות הברית, דלף מידע. הסיבה, חולשה אחת ברכיב קוד פתוח אחד בפלטפורמה של אקוויפקס, היא הגורם. עכשיו, איך יודעים את זה? כיוון שמשרד ההגנה האמריקאי הוא זה שחקר את זה, כי מדובר בדלף של באמת כמות נכבדה של אזרחים אמריקאים, וגם זו חברה בורסאית. אז מהחקירה שהם ביצעו, הם ראו שבעצם בחודש מרץ, בשישי למרץ, הייתה חולשה שהתפרסמה, בשמיני כבר התפרסם תיקון, חברת אקוויפקס לא ניהלה את בקרת הקוד הפתוח שלה כראוי, מבחינת אבטחה. עכשיו, שוב, חברה בורסאית, מן הסתם יש להם איזשהו מערך, אבל כנראה שהוא לא היה יעיל, והם לא ידעו מה מותקן איפה. יש להם חלון זמן של חודשיים לסגור את הפרצה הזאת, כי הרי יש כבר תיקון, הם לא עושים את זה. אחר כך יש את דלף המידע מעל לחודשיים, הם לא שמים לב שזה דולף, בסוף יולי זה מתפוצץ. נזקים, $1.4 מיליארד, נזקים ישירים לאקוויפקס, מוערך בעוד $2.2 מיליארד נזק עקיף. המרוויחים הגדולים שם אגב זה העורכי הדין, הם קיבלו משהו כמו $78 מיליון. בואו ניקח דוגמה של חברה מסחרית, אינסטגרם, מי לא מכיר. אז אינסטגרם, תוכנה מסחרית, משתמשת גם היא בקוד פתוח. אמרנו שתוכנות מסחריות משתמשות בקוד פתוח בשיעור היום של 75%. אז אינסטגרם משתמשת בקודי תמונה שקוראים לו מוס ג'ייפג, מורד משהו כמו 650 אלף פעמים בשבוע, וחברת צ'ק פוינט חקרה ומצאה את החולשה הזאת, היא גילתה שהרכיב הזה מאפשר להאקרים לגשת למיקרופון, למצלמה, לקבצים, ובעצם לעשות מה שהם רוצים בטלפון. הם הסגרו את החולשה הזאת לחברת אינסטגרם, אינסטגרם סוגרת את הפרצה, עושה עדכון של המוס ג'ייפג ומשחררת גרסה תקינה. עד פה הכל בסדר, זאת אומרת אם אנחנו כאנד יוזר לא שדרגנו את הגרסה של אינסטגרם שיצאה ואנחנו עכשיו פגיעים, זה אחריותנו כי החברה שחררה את התיקון. אבל בואו רגע נסתכל על הרכיב עצמו, אינסטגרם הם לא הבעלים של מוס ג'ייפג, מוס ג'ייפג שייך לפרויקט מוזילה, פרויקט אדיר, אוקיי? מה עם כל האחרים שמשתמשים בהם קודדי תמונה וצ'ק פוינט לא בדקו אותם? מה עם טיק טוק, מה עם סנאפ צ'אט, או לא משנה, אני סתם דורק כל מיני רעיונות. זאת אומרת, יכול להיות שיש עכשיו עשרות או מאות תוכנות אחרות על המובייל שלנו שמשתמשות בקודי תמונה מאוד מאוד פופולרי, שעדיין משתמשות בגרסה הוויראלית, אוקיי? זאת אומרת, זה משהו שצריך לשים לב. שוב, זה לא רק אקוויפקס, זה פה גם תוכנה מסחרית שמשתמשת ברכיב קוד פתוח. בואו ניקח עוד דוגמה. הסיפור הזה הוא אחד האהובים עליי כשאני בא ומתאר את העניין של קהילה. אמרנו שקוד פתוח זה קהילה. אז איזשהו מפתח בשם דומיניק טאב, יושב בניו זילנד, כתב תוכנת קוד פתוח מאוד מאוד פופולרית, קראו לה Event Stream. והייתה באמת די פופולרית, 2 מיליון הורדות בשבוע. באיזשהו שלב דומיניק הזה מתעייף, אומר וואלה, נמאס לי, אני מתחזק את הספרייה הזאת, הם לא מקבלים על זה כסף, זה בהתנדבות, זה קהילה. והוא שואל מי רוצה לעזור לי, קופץ איזה יפני אחד, אומר לו אני אעזור לך, אני מתנדב, והמתכנת היפני הזה מקבל מדומיניק את המפתחות לרכב, והוא עוזר לעצמו, הוא לא עוזר לדומיניק, הוא שותל שם איזושהי שורה זדונית שמחפשת מפתחות של הענקים, הוא מצליח לגנוב 7,000 ביטקוין,
תחשבו היום בשער של היום ב-60 ומשהו אלף דולר, פעם אחרונה שהסתכלתי, אז בעצם הוא עושה מאומה רצינית, בעצם זה שהוא מחדיר קוד זדוני אל תוך הספרייה, קיבל את המפתחות לשם ברשות. מה שמעניין פה זה לראות את התגובה של דומיניק, תראה מה הוא אומר, הוא רצה לעזור לי, אז נתתי לו. אני לא מקבל משום דבר מלתחזק את המודול הזה. עכשיו, פה עולה השאלה, את מי החיות? אי אפשר להאשים את דומיניק שהוא נתן. זאת אומרת, אולי זה, לא יודע מה, איזה רשלנות מצדו, אבל אם תלכו לרישיונות הקוד הפתוח, אתם תראו שזה is given as is. זאת אומרת, אי אפשר להאשים אותו. את היפני הזה, אם מישהו יתפוס, יכול להיות שאפשר לצבור אותו ברמה אישית, אבל שתבינו שאם אתם משתמשים ברכיב קוד פתוח ככה, כמו שהוא, ולא בוחנים את הקוד שלו, ובין אם זה בחולשות ידועות, או בין אם זה לראות אם יש שם איזושהי תוכנה זדונית, זה הלחם, מה שנקרא. צביקה, יש לי שאלה. איך זה עובד בעולם של סמארט קונטרקט ובלוקצ'יין? הרי גם שם אני מתאר לעצמי, יש הרבה קוד פתוח, אבל שם זה ממש קוד מסחרי. יש את אותם הבעיות גם שם? קודם כל, הבעיות של קוד פתוח הן שותפות לכל העולמות. גם בעולם של הבלוקצ'יין, גם שם משתמשים בספריות של קוד פתוח. ואם אני צריך לתת למישהו ככה עצה, שהיא העצה, מצד אחד היא פחות פרקטית, מצד שני היא העצה הכי יעילה, היא לבחון את הקוד הפתוח שאתה משתמש בו, כאילו שזה הקוד שלך, אוקיי? אם אני פונה לך כמנהל, אז תחשוב נגיד שעכשיו אתה משתמש ב-100 ספריות קוד פתוח, ולכל ספריות קוד פתוח יש נגיד שני מפתחים. יש לך עוד 200 מפתחים שאתה לא משלם עליהם, אז לפחות תבדוק את מה הם עושים. עכשיו, למה אני אומר שזה לא ישים ברמה של בדיקה של הקוד? כי כשאתה משתמש במאות ואלפי ספריות קוד פתוח, חלקם הם בינאריות, אתה לא יכול ללכת ולפתוח את כולם ולהתחיל בעצם לבדוק את הקוד שלהם כאילו שאתה כתבת אותו. אתה חייב להשתמש בכלים. אז יש כלים היום שמזהים static code analysis, שזה הקוד שאתה כותב, ויש כלים שמזהים את הרכיבים של הקוד פתוח ויודעים לתת עליהם התראה. זה נקרא software composition analysis. אז השילוב של שני הכלים האלה נותן לך תמונה די טובה. מעבר לזה, כל מה שקשור לקוד זדוני, בין אם זה בקוד או בבינארי, יש היום חברות שיודעות לבדוק נוכחות של קוד זדוני בתוך החבילות האלה ולתת לך התראה. אז ארגון שמשתמש בקוד פתוח, כן צריך לשים את הבקרות. אגב, אני לא אומר שחייבים ללכת ולקנות תוכנות מסחריות, יש רכיבי קוד פתוח, יש תוכנות קוד פתוח נהדרות היום לבקרה, מה שכן, כדי להשתמש ולתפעל אותם צריך מיומנות גבוהה יותר, וצריך כל הזמן לשים לב שבאמת הן מוצאות את מה שאתה מחפש. יש גם כלים באופן כללי שעושים הערכת סיכון של הארגון. נכון. באופן כללי. אם אתה כבר הולך לרופא, אז שיבדוק את כל הבעיות שלך. ריסק אססמנט, אם אתם עושים ריסק אססמנט לקוד הפתוח שלכם, צריך לוודא שמי שעושה את זה, עושה את זה באמצעות כלים שיודעים לעשות בקרה, גם לבחון רישיונות וגם לבחון חולשות וגם לבחון את ההיבט התפעולי. יש מעט חברות שיודעות לעשות את הריסק אססמנט הזה במימונות טובה, וצריך לבחור אחת כזאת. אני יכול לספר לכם מי עושה את זה אחר כך. אז בואו נדבר על מושג נוסף, שרשרת אספקה. שרשרת אספקה בעצם, מתקפות שרשרת אספקה, זה משהו שהשנה עלה לכותרות. הוא התחיל אפילו בסוף שנה שעברה, היה אירוע מאוד מאוד גדול של חברה בשם SolarWind, אבל במקרה של SolarWind לא ממש הוכיחו שיש שם קוד פתוח מעורב, ולכן בחרתי מקרה אחר. עכשיו, בשרשרת אספקה, הקורבן זה לא החברה שאותה תוקפים, אלא לקוחות של אותה חברה. כי בעצם רוצים לתקוף חברה מסוימת, להרעיל את הקוד שלה, ואם זו חברה שיש לה המון לקוחות, כמו חברת קודקוב בדוגמה הזו, יש להם 29,000 לקוחות. אז בעצם על ידי תקיפה של חברה אחת, אתה יכול להגיע ל-29,000 חברות. אז לקודקוב יש מוצר, שהוא מוצר טסטים, הוא בודק את התוכנה, וכמוצר כזה הוא בעצם, יש לו גישה, יש לו יוזר עם הרשאות מאוד חזקות, ויש לו גישה לקוד,
האקרים מתעסקים עם הקוד של חברת קודקוב בינואר השנה, וקודקוב בכלל לא מזהים את זה, עד חודש אפריל, שזה לקוח של קודקוב, בעצם נסב את תשומת ליבם. אז קודקוב ככה בתגובה מאוד לקונית, אומרת לכל הלקוחות, זיהינו שמישהו תעסק עם הקוד, אנחנו תיקנו את זה, לכו תחליפו את כל המפתחות שלכם, כל המפתחות, כל הרשאות, כל ההצפנות, מי שמתעסק בעולם של תוכנה יודע עד כמה הדבר הזה לא ישים, הוא לא לחיצת כפתור. אותה הודעה יוצאת ל-29,000 הלקוחות שלהם, אבל הסיבה שאני מראה את השקף הזה זה לא רק 29,000 הלקוחות המסחריים של קודקוב, אלא לקודקוב יש גם מודול שמפורסם בצורה ציבורית בגיטאב, מודול של קוד פתוח, וכנראה ששם יש עוד עשרות אלפים או מאות אלפים של משתמשים באותה ספרייה, כלפיהם קודקוב לא חווה שום סופורט ושום התראה, ההתראות האלה יוצאות בתוך הבלוג של קודקוב, זאת אומרת אם מישהו לא ניהל את זה ולא עקב אחרי כל הפרסומים, והוא לא יודע בכלל שהוא משתמש בקודקוב, אז כנראה שהאקרים עדיין מטיילים לו ברשת. אז כל הסיפור של שרשרת הספקה תופס ככה את האמריקאים זורמים, ביידן מוציא צו נשיאותי בחודש מאי השנה, הוא קורא לשקיפות בשרשרת ההספקה, הצו הזה כרגע בעצם יוצא לפועל רק בקבוצות עבודה, אין עדיין חוק ורגולציה שמאפשר, שמחייב את השקיפות. הדרך בעצם לייצר את השקיפות בין החברות היא, שימו לב למושג הזה, SBOM, Software Bill of Material, זה בעצם אותה רשימת רכיבים שקיימים בתוך התוכנה שלך, מפורטת באיזשהו קובץ שהוא machine readable, שיש ציפייה שספקים, ספקי תוכנה, ייתנו ללקוחות שלהם. יש ממש התייחסות מפורשת שפרק שלם לנושא של הקוד הפתוח, וזה כרגע בהתהוות, יש פיילוטים של שוק האנרגיה האמריקאי, יש שוק האוטומוטיב, שוק ההלסקר, ממש תופס תשומת לב רבה בכל העולם הזה. אז מה עושים? זאת אומרת, יש לנו סיכונים משפטיים, סיכוני סייבר, יש לנו את הסיכונים התפעוליים. קודם כל אנחנו צריכים להבין שקוד פתוח דורש ניהול. אז קוד פתוח יש לנו במערכות התשתית שלנו, אוקיי? מערכות ההפעלה, לינוקס. יש לנו קוד פתוח בתוכנות המסחריות, שאנחנו קונים ומשלמים עליהם רישיון מסחרי, תכף נבין איך אנחנו בעצם בוחנים אותם. ואם אנחנו גוף שכותב תוכנה, אז אנחנו יודעים שב-75% היום עם המוצרים יש קוד פתוח, ואותו צריך לנהל. הצורת ניהול היא צורה שונה, אז קודם כל, ככל שמדובר על קוד פתוח בתוך התשתיות שלנו, אז מה שאנחנו בוחרים, אנחנו צריכים לנהל אותו. בחירה של ספרייה של קוד פתוח, זה לא רק פונקציונל, זה גם מבטחה. אז יש תו איכות שצריך להכיר, קוראים לו CII Badge, תעשו בגוגל CII Badge ותגיעו לפרויקט הענק הזה, הוא חלק מפרויקט יותר גדול של Core Infrastructure Initiative, ובעצם התו הזה הוא תו שניתן לאלפי ספריות קוד פתוח באיזשהם רמות מסוימות. יש זהב, כסף ורק עובר, זה נבחן על פי 66 קריטריונים, פרויקט מאוד חשוב, חברות בו ענקיות הטכנולוגיה מהעולם, ואם נגיד אתם צריכים לבחור שתי ספריות קוד פתוח, אחת שיש לה badge ולאחת אין, והן עושות את אותה פונקציונליות, אז מן הסתם אתם יודעים לענות לעצמכם במה אתם תבחרו. זה כמו שקונים שמן זית, אם יש עליו את הסימון הזה של... נכון. תו איכות, תו מגדלי הזיתים. כן, צביקה? כן. להקשיב אליך, אני מגיע למסקנה שיש עכשיו עוד value proposition לעבודה שלי. אני עובד בתחום של no-code, זאת אומרת לפתח פלטפורמה שמאפשרת לפתח מבלי פיתוח של קוד, ואומר ארגון שיכול להשתמש במערכת no-code בעצם חוסמת את הבעייתיות הזאת, שהיא מאוד בעייתית. מה התוצר? זה שאתה מפתח בלי קוד, מה התוצר בסופו של דבר? יש אם אתה מסתכל על זה בצורה טכנית, אתה יכול לבנות, תקרא לזה, מחולל יישומים
שהוא בעצם מבוסס על דאטה ולא קוד. זאת אומרת, הדאטה אומר לך, תקרא לזה הקונפיגורציה, אומר לך מה בעצם הקוד יעשה. ולכן אתה לא כותב קוד, אתה כותב קונפיגורציות מהבחינה הזאת. אז אני מכיר גם קבצי קונפיגורציות שיש להם רישום. זה לא מילה טובה קונפיגורציה, כי זה מדובר פה על מערכת סמנטית, אז זה בעצם מודל, מודל ספציפיקציה שהוא מתאר מה המערכת צריכה לעשות, וזה הופך להיות אקזקיוטבל מבלי שאתה צריך לכתוב קוד. זה גם לא גנרציה של קוד, זאת אומרת זה הכל דרך AI. אז, גם שם אתה יכול לעשות אינג'קשן בטח, כמו שעושים. כן. אתה יכול לעשות אינג'קשן אתה יכול לעשות אינג'קשן במפתח, אבל זה שמשתמש בזה, זה פשוט פרדיגמה אחר. אז יכול להיות שזה מעניין מהבחינה הזאת גם. זה מאוד מעניין, אני אשמח לדבר איתך אחרי הסשן, זה פחות בנושא שלנו היום, ואנחנו קצת אפילו בחריגה מהזמן, אז יש את הפרטים שלי, אני אשמח לשוחח איתך על זה. אז אם אנחנו דיברנו על בעצם תוכנות מסחריות שיש בהן קוד פתוח, אז הנה דוגמה. דוגמה זה חלק מהסכם של חברת תוכנה מאוד מאוד ידועה, שמחריגה באופן מודע את נושא הקוד הפתוח. עכשיו, שאלה אני שאלת פה, אם חתמנו על הסכם כזה, אוקיי? על מי חלה האחריות לבחון כל הזמן חולשות חדשות ולהודיע לנו או לתקן? זה לא ברור. אוקיי? אם זה לא מוסדר, זה אומר שהאחריות עלולה להיות שלנו. אוקיי? עכשיו תשימו לב שבמקרה, במקרה שכזה, מי שבוחן את התוכנה זה אנשי הרכש, אוקיי? הם מבחינתם מה הם רוצים להשיג? תנאים טובים לתשלום, מחיר נמוך, לא בטוח שהם מבינים את המשמעות של הסעיף הזה. אז כשאתם עושים הסכמים, או שאנשי הרכש שלכם עושים הסכמים, חברות מסחריות, שימו לב שלא מחריגים לכם את הנושא של הקוד הפתוח. דיברנו על הנושא של הצו הנשיאותי של ביידן, אז אנחנו מבחינים בין שני מצבים. אחד, זה שהתוכנה הרכשת בשרשרת הספקה שלנו היא קריטית, זאת אומרת, נגיד, תלויים בחיי אדם, נגיד רובוט של ניתוח, בדיוק דיברתי על זה עם טניה לפני שידור. אז אנחנו רוצים להיות מסוגלים לבדוק גם בעצמנו אם יש חולשות במוצר. ובשביל זה קיים האסבום. זאת אומרת, אני יכול לבקש את האסבום ולבדוק בעצמי, זו הציפייה, אם זו תוכנה קריטית, אני יכול לבקש את האסבום ולבדוק בעצמי אם יש חולשות, לא רק ברגע שקיבלתי, גם לאורך זמן, כי זה דינמי. זאת אומרת, יכול להיות שהיום אין חולשה ומחר יש חולשה. אם לא מדובר בתוכנה קריטית, הרי אני לא יכול לעשות בקרה של כל התוכנות בארגון לעצמי, לפחות תראו שזה לא מוכרח לכם בהסכמים. אצל מי נמצאת האחריות? זאת אומרת, אם מישהו נותן לכם תוכנה ואומר לכם, האחריות נמצאת אצלכם, זה בעיה. אז אם אני מסתכל רגע במבט של קרחון על תוכנה המסחרית, אז לפעמים הקוד הפתוח שאני קורא לו פה, אמרנו שהוא מביא איתו איזה שהן תלויות. אם אני מסתכל פה על התוצר הסופי, אז בחלק הירוק זה אותם 25% שאני כותב בעצמי, בחלק העליון, האופן סורס, זה אותו אופן סורס שאני בוחר בעצמי, וגם לו יש תלויות, זאת אומרת, כן צריך להבין מה אותו קוד פתוח מביא איתו מלמטה, ואם שילבתי תוכנה מסחרית בתוך המוצר שלי, אוקיי? אז אני רוצה לדעת גם איזה קוד פתוח יש שם, אותו מקרה של ברודקום עם סיסקו, הרי הם לקחו מוצר, מסחרים, הכניסו פנימה, הם לא ידעו מה יש שם, אבל ברגע שרכשת עליו בעלות, אתה בעצם עכשיו אחראי, יש לך את הלייביליטי אליו, אז אני כן מפריד בין הצורות הניהול השונות, זאת אומרת, עוד קוד פתוח שאני בוחר, אני לא בוחן אותו רק לפי פונקציונליות, אלא גם בהיבטים של איזה רישיון יש לו, האם יש לו חולשות, האם יש לו CII badge, האם יש קהילה מאחור, אוקיי? אם אני רואה נגיד קוד פתוח שלא היה לו שום קומית במשך שנה, יכול להיות שאני לא רוצה להשתמש בו, אולי אני אבחר משהו אחר. לעומת זאת, בתוכנה מסחרית שאני בוחר, אם היא קריטית, אני רוצה אולי לבקש אסבום ולבדוק בעצמי את החולשות, ואם לא, אז לפחות לראות בהסכם שמתייחסים לקוד פתוח, ואותה חברה אומרת לי שיש חולשות חדשות. צורת הניהול היא שונה, אני לא ארד פה לפרוט את כל הנושא, אבל באמת יש דרכים וכלים שונים לנהל קוד פתוח, קוד שאני כותב הוא Static Code Analysis, Open Source, Software Composition Analysis, ותוכנה מסחרית בכלל עושים לה Penetration Test. יש גם הבדלים בין מי מביא את התוכנה, בעצם פעם אחת זה הרכש, פעם אחת זה המפתח, אנחנו צריכים לדעת שצורות הניהול הן שונות, המוניטור, הכלים הם שונים,
וזה נושא שדורש ניהול בפני עצמו, ולא עושים את זה ככה על הדרך. איך עושים את זה? יש תקן איזו שיצא בדצמבר האחרון, המספר שלו 5230, מי שכתב את התקן הזה זה ארגון ה-Open Chain, הוא שלוחה של ה-Linux Foundation, את התקן הזה כתבו בשיתוף עם ענקיות תוכנה, ואנחנו, פוסאוור, אנחנו פרטנר שלהם בישראל, נכון להיום. ואם אתם רוצים אחרי כל מה שסקרנו עוד איזה חיזוק, אז תמיד הנושא הכלכלי הוא חיזוק טוב. אז תיקון בג של קוד פתוח בשלב קוד, זול עד פי 100 כמעט, מתיקון בשלב שבו התוכנה מוכנה. אם בתוכנה ממוצעת היום יש 450 רכיבי קוד פתוח, ורק ב-70 הם תתקלו בבעיות של רישיון בעייתי, חולשת אבטחה, קהילה לא קיימת או משהו, אז אם רק 70 תרצו לתקן בשלב פרודקשן, אתם יכולים להגיע לחצי מיליון דולר. זאת אומרת, ניהול נכון חוסך כסף. זה ROI, זה הדבר הראשון שמחפשים בניהול, והנה יש לכם אותו. אז התעכבתי רק בכמה דקות, אבל עדיין נשארתי במסגרת השעה, טניה. וואו, אני בהלם. אתה באמת עברת 50 שקפים. נכון, אני אמרתי לך שאני מספיק. אני, עכשיו אני מאמינה לך. תגיד, יש לי שאלה. הרי לא כל חברה יכולה להרשות לעצמה כלים חכמים אוטומטיים שסורקים לה את ה... שסורקים אותה כל הזמן ברנטגן. בוא נדייק, כלים מסחרים. כלים מסחרים. נכון. אז הדרך השנייה זה לעשות את זה ידנית, לבקש את האסבום שאמרת, נכון? בוא נבדיל רגע בין חברה שמפתחת תוכנה לחברה שצורכת תוכנה, אוקיי? הדגש פה הוא בעיקר על החברות שמייצרות תוכנה. עכשיו, כל עוד הם סטארט-אפ, אני אצלו את השיתוף כדי שיהיה לי מסך מלא. אוקיי. אז כל עוד זה סטארט-אפ, אז לפעמים, כל הכיוון של הסטארט-אפ הוא להראות איזושהי יעילות, אוקיי? להראות התאחדות. אז כשמראים רק התכנות, לא באמת בודקים בציציות במה משתמשים, אבל לפעמים הסטארט-אפים האלה הופכים ליוניקורנים בפחות משנה, פתאום יש לך לקוחות גדולים שדורשים, פתאום יש להם משקיעים, ואז מתחילים לשאול אותם שאלות על קוד פתוח, והם לא יודעים לנהל את זה. אז אני מציע לכל חברה, גם כשהיא קטנה, תשתמשו בגרסאות שהן או תוכנות קוד פתוח, או תוכנות מסחריות שהן בגרסאות קהילה. אז אולי לא יהיה לכם דשבורד יפה, אולי לא יהיה לכם דוחות, אבל לפחות אתם תקבלו חיבור. אז לא לנהל את זה, זה לא משהו שהוא ישים, לנהל את זה ידנית, זה פרקטיקה רעה, לפעמים הפערים הם עד פי 20, בגלל אותו ציור של קרחון, שאתה משתמש באחד ומקבל 10 שהם תלויים בו, וכן צריך לדעת לנהל את זה באיזושהי פרקטיקה נכונה, אני מייעץ להמון סטארט-אפים, אני מרצה באקסלרטורים, בהתנדבות, רק כדי שבאמת הם יבינו מאיפה מתחילים. איפה אנחנו כן רואים את המודעות הזאת? בסטארט-אפים שעשו כבר אקזיט אחד, והם עושים את זה פעם שנייה, אז הם מבינים שלמשל הם יכולים להפסיד ערך, יכולים לבקש אסקרו מאוד גבוה, הם יכולים לשבת ולכתוב את הקוד, אז זה סטארט-אפ שישב וכתב חצי שנה קוד מחדש, רק בגלל הפרות של רישיון של קוד פתוח. אז זאת אומרת, זה דברים שקיימים. חשוב להכיר את הסיכונים, וחשוב לנהל את זה כמו שצריך. טוב, יפה, ואנחנו נראה איזושהי כל התהליך הזה של יחסים בין הלקוח לספק של הקוד, אותו אסבום, יש איזושהי רגולציה שמחייבת להגיש אותו או לבקש אותו? אז היום לא, היום אין חוק שקובע את זה, אין רגולציה, לא בארץ ולא בחול, היא מתהווה בעקבות הצו הנשיאותי של ביידן, אבל מה שאני כן רוצה להגיד לכם זה ש... אם אתם מסתכלים על זה בבית של לקוח, אוקיי? זאת אומרת, אתם עכשיו יצרן, ולקוח שלכם פונה ואומר לכם, תנו לי את האסבום. אז יש הבדל גדול מאוד בין להגיד, מה זה אסבום, אוקיי? לא להכיר בכלל את המושג, לבין להגיד, אני לא חייב לתת לך את האסבום, היום, רגולטורית, לבין אני מוכן לתת לך אותו תחת NDA, בוא נדבר, אני רוצה להראות לך שאני מנהל את הקוד הפתוח, אבל אני לא רוצה לעשות את זה באמצעות אסבום. זאת תשובה שונה שהיא מראה לפחות על מודעות בתחום. בכל אופן הלקוח כדאי שהוא ישאל את זה, וככה הוא בעצם בוחן את הספק, רמת הנאמנות שלו. זה צעד בונה אמון. כן.
אוקיי? כן. Okay? כן, אם נתתי את הדוגמה של התקן, אז זאת אומרת, מספיק שאתה אומר, בוא נגיד ככה, אני לא אומר לאף אחד, לך, תעשה לעצמך הסמכה לאיזו, אם מישהו לא דרש את זה ממך, זה סתם, זה הליך מסובך, הליך יקר. אבל התקן שעליו מבוסס האיזו, הוא ספציפיקציה של האופן צ'יין. ובאופן צ'יין, זה יש self-conformance, זאת אומרת, אתה יכול להצהיר על עצמך, כגוף שמנהל נכון את הקוד הפתוח, וישימו את הלוגו שלך באתר של האופן צ'יין. זאת אומרת, שואלים אותך, אתה מנהל את הקוד הפתוח, אתה אומר, כן, אני open chain conformance. אוקיי? זה כבר סותם פיות. זה מראה שאתה מנהל את זה כמו שצריך, כמובן שבשביל לקבל את הסמכה, אתה צריך לעשות כמה פעולות. שרון, רצית לשאול משהו? כן, בבקשה. רציתי לשאול, צביקה, האם יש לנו, כמו שאמרתי, היה לנו עכשיו הרבה עניין סביב קוד הפתוח אצלנו, ורציתי לשאול, מישהו העלה איזשהו ככה נקודה שאם אנחנו משתמשים בעצם בקוד פתוח, כי אתה חילקת את זה קצת ל... עשית את זה קצת פשטני, מבחינת כאילו או שאתה חברת מוצר ואז אתה מפתח, או שאתה חברה שצורכת, אבל... אתה גם וגם, גם חברות שמוצר, יש להם כלים ומערכות הפעלה של קוד פתוח, זאת אומרת יש להם את כל השוק. אז אני אומר שגם חברות שהן לא חברות מוצר, אנחנו למשל בבזק לא חברת תוכנה, אנחנו לא בתוכנה, אבל כמות הפיתוחים שיש אצלנו, אנחנו מדברים על מעל 300 מערכות, ויש אצלנו מעל 300 מערכות שהרבה מהן מפותחות אצלנו בתוך הבית, אפילו בעולמות הבילינג ו-CRM וכן הלאה. אז, וגם פיתוחי חוץ, אתה יודע, שירותים וכן הלאה. ולכן יש אצלנו באמת עכשיו הרבה דיון סביב הקוד הפתוח, ורציתי לשאול איזה מישהו העלה ככה איזושהי, נקרא לזה התחכמות כזו, והוא אומר, אוקיי, ובוא נגיד שבשביל לפתור את עצמי מהסיכון המשפטי סביב קוד פתוח, מאותו סיכון שנובע מרישוי, אולי אני פשוט אנחה את המפתחים שאין לשנות ספריות קוד פתוח. שאלה האם באמת, אם אני נגיד צורך באמת, זה לדיון לא חצי פילוסופי, כי אני לא יודע אם זה באמת בר ביצוע, לדרוש מהמפתחים לא לשנות את הספריות, אבל נניח שבאמת אתה צורך ספריות ובשום מקרה לא משנה אותם. האם אתה עדיין חשוף לאיזשהו סיכון משפטי? כן, באיזה סוג יש? קודם כל בהחלט, כי זה משנה מה הטריגר, אוקיי? הכל הנושא של שינוי הקוד הפתוח הוא באמת תלוי האם ברישיון עצמו יש התייחסות לשינוי. יש רישיונות שאומרים אתה חייב לחשוף את השינוי, זאת אומרת אתה צריך לשום מה שינית, איפה שינית. יש רישיונות שאומרות אתה צריך לתרום את השינוי חזרה לפרויקט, כדי שכניס אותו לגרסה הבאה. זאת אומרת, יש רישיונות שבהחלט מתייחסים לעניין של שינוי. יש כאלה שאומרים אם לא שינית שום דבר, אוקיי? הרישיון לא חל עליך, השתמשת בו as is. אבל בוא נשאל אותך שאלה אחרת. האם יש לך בקרה ואתה יכול להגיד, אני באמת בודק שלא שונה הקוד הפתוח? מן הסתם שכל השאלה, בגלל זה אמרתי. אז אם אין לך בקרה... פילוסופית, כי זו שאלה תיאורטית. אתה מבין שההתייחסות שלך צריכה להיות כייתכן והקוד הזה משונה. אז קודם כל זה צריך להיות בפוליסי. אם אתה אומר, אני לא מוכן שישנו שום ספריית קוד פתוח, אוקיי? אלא אם כן, עברו איזשהו תהליך אישור חתימה, שבסופו של דבר מישהו שיושב, המשרד שמנהל את הקוד הפתוח בארגון, נקרא Open Source Program Office, חברים בו לפחות שני אנשים, אחד עם אוריינטציה משפטית, אחד עם אוריינטציה טכנית, ואתה אומר, אם יש לך רישיון מאחד ברשימה הירוקה, או הרשימה הלבנה, ה-white list, רוץ, אין בעיה, תשתמש, תשנה, תעשה מה שאתה רוצה. אם זה בגרי, תבוא ותשאל, כי נגיד גרי יכול להיות, עשית שינוי, או השתמשת בצורה, נגיד סתם דוגמה, shared memory, או dynamic linking, זאת אומרת, יכולים להיות כל מיני אוריינטציות טכניות, אז תבוא ותשאל, אוקיי, זה מקרה נקודתי, או blacklist, לא משנה, הגעת לזה, אסור לך לגעת, אוקיי? אל תשתמש. אתה רוצה, לא יודע מה, להתחיל להתחכם, לפתוח דיון, בוא תזה, נראה אם אפשר לתת לך מקרה נקודתי פרטני לספרייה במקרה ספציפי. אבל blacklist, אל תיגע, תשמור כן הוא. אוקיי? ואז למעשה, בתוך הפוליסי שלך, אתה מאפשר חופש תנועה למפתחים שלך, בלי לבוא לשאול אותך כל פעם. כן, זה, בגדול זה הכיוון, זה הכיוון שאני הצעתי, כן? ואז מישהו, בתוך קבוצת העבודה הזאת, מישהו בעצם בא והציע, כמו שאמרתי לך, אמר, אוקיי, ואתה יודע מה, אם אני אגיד להם שאני לא, שלא ישנו את הקוד, אז האם זה מכסה אותנו? עכשיו, השאלה היא, נניח, בוא נגיד שלקחתי, אז זה שאלה, כן? האם יש רישוי, כי אני לא זוכר שראיתי איזשהו רישוי כזה. שנגיד שצרכת, אתה צורך תיקייה ושילבת אותה אולי אפילו במוצר שלך ולא שינית אותה.
האם יש איזשהו מודל רישוי בקוד פתוח שמחייב אותי לתרום חזרה את כל, את כל הקוד, כולל שלי? רק עצם השימוש וההפצה והשימוש. בוודאי, שימוש מחייב אותך להחזיר לקהילה. GPL ו-AGPL מחייב אותך להחזיר גם את השימושים. ה-GPL זה לא רק אם אני משנה את הקוד? לא, זה רגע, לא, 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 לא. רגע, שנייה, אני רוצה להשתמש במינוח. קודם כל, GPL יש לו גרסאות, GPL בגרסה 2 עוד היה ככה ניסוח די אפור נקרא לזה, ב-GPL 3 כבר יש התייחסות מאוד מפורשת למה זה דריבטיב, מה זה אגרגיישן, זאת אומרת, עם הרכיב של הקוד הפתוח, גם אם הוא לא משתנה, אוקיי? גם אם הוא as is, הוא חלק בלתי נפרד מהמוצר שלך, המוצר שלך לא עובד בלעדיו, הוא יכול להיות בלינק ישיר, הוא יכול להיות עם אותו שיתוף מרחב זיכרון, זאת אומרת, אם זה המודל שבו הוא עובד ואתה מפיץ את זה, אז גם אם לא שינית אותו, אתה עדיין הפרת את תנאי הרישיון. עכשיו, כל מקרה לגופו צריך להיבחן, כי אם עכשיו נגיד זה בסאס, אז יכול להיות שבצורת עבודה מסוימת, זה יהיה ריסק נמוך, אוקיי? ויכול להיות שאם אתה אחר כך מפיץ את זה, זה יהיה בריסק גבוה. עכשיו, כך נגיד חברה שהיא קטנה, שהיא עכשיו פיתחה מוצר סאס, והשתמשה ב-GPL 3 לפי, לא יודע מה, זה שקו שהם אמרו להם שהוא סיכון מאוד נמוך. באה חברה גדולה, ביטחונית, שעובדת עם רשת שחורה, רשת אדומה, ואומרת, תן לי את האפליקציה, אני רוצה לעבוד איתה און-פרם. אתה רוצה 100,000 דולר, קח מיליון דולר. אני רוצה אותה אצלי. שמה החברה, אתה לא תיתן לו את זה? היא תיתן, נכון? אבל אז היא כבר יצרה הפרה, כי בעצם היא עשתה הפצה של התוכנה. הבנתי. אז זהו, אז חד משמעית זה לא מכסה. עצם זה שאתה לא משנה, זה לא אומר שאתה מכוסה. צריך להיבחן לגופו, אתה לא יכול לקחת שום, אין בקוד פתוח, יש, אמרתי, מעל 2500 רישיונות, אתה לא יכול לקחת שום חוק, שום של רישיון אחד, ולהכליל אותו על כל ה-use cases. יש use case לשימוש פנימי, אגב, יש קוד פתוח שהוא גם אסור בשימוש פנימי, אוקיי? גם בשימוש פנימי הוא נחשב מסוכן, ויש לשימוש שהוא distributed, ויש בסאס, ויש באמבדד, זאת אומרת, הכל שאלה של איך אתה עושה בו שימוש, ואתה לא יכול להתייחס רק לרכיב, כי הרכיב הזה יכול להיות פעם אחת באמבדד ופעם אחת בסאס. אז אתה לא מנתח את הרכיב, אתה מנתח את ה-use case, אתה מנתח את הרישיון. כמובן שמבחינת security, כן, מתייחסים לזה שונה, כי אם זה נגיש ברשת, אז מן הסתם אתה צריך להתייחס לאותו וקטור. אם הוא נמצא בבקאנד שלך או באיזשהו דאטאבייס שאף אחד לא מגיע אליו, אז אוקיי, יכול להיות שהסיכון שם הוא יותר נמוך, למרות שאני לא בטוח שהיית רוצה את זה בפנים אצלך, כי אם מישהו כבר נכנס לרשת, לא היית רוצה שייכנס גם לדאטאבייס, כיוון שיש לך חולשה. אז זה דברים שצריך לבחון אותם בכל האספקטים. מה שכן ברור, שאתה חייב לדעת את כל רכיבי קוד פתוח שיש לך בארגון, בין אם זה בתשתיות שלך, בין אם זה בכלים שלך, או בין אם זה במוצר שלך, את כלל הרכיבים, את הרישיונות שלהם ואת החולשות הידועות שלהם. כן, אחלה. תודה. זה חשוב, אבל לא כולם יודעים לעשות את זה. אז בשביל זה... בשביל זה יש אותך? זה מה שהחברה שלך עושה? זה מה שהחברה שלי עושה. אנחנו חברת ייעוץ ושימוש, אנחנו לא חברה של כלי, אנחנו עוזרים לחברות בכל הגדלים לנהל את הקוד הפתוח שלהם, יש לנו לקוחות שהם סטארט-אפים של 5 מפתחים, יש לנו חברות ביטחוניות וחברות של אלפי מפתחים. אז כל חברה בעצם, אם היא רוצה להבין מה המצב שלה, והיא לא מנהלת את זה היום, אז בדרך כלל זה מתחיל בהדרכה של מודעות, מתחיל באיזשהו risk assessment, אחר כך עוברים לאיך רוצים לנהל את זה. ארגונים גדולים, אני אומר לכם שמנהלים את זה פנימית, זאת אומרת, הם מקצים כוח אדם יהודי, פנימי, מכשירים אותו ומנהלים את זה. אני קורא לזה שני שלבים, יש את השלב של ה-becoming compliance, ויש את השלב של ה-being compliance, שזה ongoing שלך. אז אם אתה עוד לא נמצא שם היום במצב של ניהול נכון של קוד פתוח, ואתה בשלב של ה-becoming compliance, זה שלב שבו צריך בעצם לבחון איך עושים את זה נכון. טוב, מעולה, טוב לדעת, תרשמו את המספר, את הפרטים של צביקה, ואנחנו ממש חרגנו, אמנם עמדת במצגת, אבל קיבלנו פה הרבה שאלות שזה טוב, ואני שמחה שהיה פה דיון, אבל אנחנו חייבים להרוס. תודה רבה לך צביקה, אני חושבת שהיה דיון מרתק, וגם אנשים דרך אגב בצ'אט כתבו שהיה מדהים, מרתק, מעניין, והשילוב הזה של תוכנה והיבטי משפט, זה לא משהו ששומעים אותו הרבה וחייבים להכיר, וטוב שלמדת. תודה רבה.
ותודה שאתה משתף איתנו. בשמחה. לא שומעים את זה על בתי משפט, כי רוב המקרים נסגרים מחוץ לכותלי בית המשפט, מן הסתם זה בית פבליסטי לחברות האלה, הן לא רוצות שידעו שהן מפרות קוד פתוח, אז זה נסגר בפשרות של עשרות, מאות אלפי דולרים, לפעמים מיליונים. יש טרולים של קוד פתוח שחיים מזה, בגרמניה זה מאוד פופולרי, פשוט טובים. קונטריביוטר של ספריות קוד פתוח, תובעים חברות, עושים איתם הסכם פשרה, פה בארץ בקטנה עושים את זה על אס-אמסים וחוק הספאם, שם הם בגדול עושים את זה על קוד פתוח. אני מקווה שזה לא יגיע לפה. מדהים, אני חייבת לספר סוד, צביקה, אני חייבת, לא יכולה לשמור את זה יותר. האמת היא, אנחנו חששנו עם צביקה שלא תהיה התעניינות במפגש, ופתאום אתמול ראינו שאנשים נרשמו והגיעו, אבל לפני זה שאלתי צביקה, צביקה, האם לא ירשם אף אחד, או שיבוא מעט אנשים, אתה בכל זאת תגיע לדבר על זה? הוא אמר, ברור, גם אם אני ואת נדבר, זה נושא חשוב, ואני חייב לדבר עליו, ואחר כך תהיה הקלטה ואנשים יקשיבו לזה. אז, והרבה אנשי סייבר ככה שפגשתי, הם באמת מרגישים שליחות והסברה עושים, שאנשים יבינו, ויהיו מודעים, ובעיקר בתחום הייטק, אנשים שמפתחים את התוכנה ואין את המודעות הזאת. אז תודה רבה, צביקה. זה היה מדהים. תודה, ותודה לכל המשתתפים ועל השאלות, ותמשיכו לבוא. בכיף, תמיד מוזמן, ואנחנו משפחה, משפחת אונו. אז כולם מוזמנים למפגשים הבאים. בני, שמחתי לראות אותך אחרי 10 שנים שלא ראיתי אותך. לא השתנית, ותודה כל השאר, באמת, כיף, תודה, לילה טוב. הרבה תודה על הכיפה. תודה רבה צביקה, מדהים, מרתק. תודה לכם. תודה רבה טניה, על הארגון. תודה דניאל, אל תעלם לי, אני התחלתי לדאוג, אם הכל בסדר. כן, כן, הכל בסדר. יאללה, בהצלחה. תודה. ביי. ביי.